הגדר של אלוהים, גדרות גדולות, גדרות קטנות, אשר בשמש אצילן הן מטילות. גדרות עתיקות, גדרות חדשות, שמי בפנים ומי בחוץ קורמות. גדרות מחודשות, גדרות מיושנות, מסביב למטעי הצילים ולולי התרנגולות. אסואר כביר ואסואר זביר, בשמש מעדין לבות. אסואר אלימי ואסואר ג'דידי, לא דחיל, לא חרש. אסואר מג'דדי ואסואר אלימי, למזרעة البتنجان ולקושקי לג'אז. אסואר מחכמי ואסואר דעיפי. אסואר טווילי ואסואר אסירה. אסואר בסיטי ואסואר תולתיה. אסואר חדידיה ובסעה כהרבי. אסואר מערג'ה, תחכי חכיית. אסואר דחקי, תעתיד אינה, היא אמן אכתרעת הדחק. אסואר מורחקה, עמד אסתיקודה, תתמדג ובתתאוב, ובתערד אינה סננה לוורדיה. אסואר חפרי תגני, אסואר מסלו בקעז. אסואר מאבולה, בדוק לג'רס מע ריח. שופת ברדו, אסואר חזינה, ובסהול ממכן למורול ממתחתה. וברדו, كانت هناك أسوار ما عادت موجودة. أسوار في الوجدان مع الوجدان وحول الوجدان، يعني أسوار من التقاليد. أسوار الأباء والأجداد والأمهات وأسوار العائلات وأسوار الخنازير والأفلال والموز، مع حاجز، مع برج مراقبة، مع حشرة، مع سلحفاء وسياج مزروع باتجاه لبنان. أسوار على غزة منطاد كبير، أسوار بترفرف عليها بقايا كياس السوق، أسوار بنعلق عليها ملابس غسيل، أسوار بعلامات انتبه ألغام، أسوار بتنقز الحياة، أسوار بتحمي من الإنزاء في الحفر، أسوار لما تطلق الأرانب بالنار علينا، أسوار لما تدهمنا دباباتنا، أسوار بتمثل الشوق ليكون الفرد بذاته واحد لوحده. أسوار بتمثل الشوق ليكون الفرد بذاته واحد لوحده. גדרות בננות, גדרות פילים, וגם גדרות של חזירים ופילים, מצלמים ומגדלים, וגם תולעים. גדרות של נוי ושבלונים, לכיוון של לבנון, גדרות של סטלין בעזה, בצירת בלון. גדרות עם שקיות קנייה ברוח מתבגרת, גדרות שלהן הכניסה למתייבשת, גדרות המסירות מפני מוקשים, גדרות של הצלת חיים. גדרות כדי שלא נפול אל תוך הבור, גדרות כדי שהגרים עלינו לא יראו שום צרות, גדרות כדי שטנקים שלנו לא ירמסו בטעות, גדרות בתור געגועים המבקשים את העצמיות שבאחדות. גדרות בתור געגועים המבקשים את העצמיות שבאחדות.